המשטרה שלנו נביא אומר. אנחנו נוסעים על כביש החוף, טיפה לפני האטלית. יש פה איזה רכב שהוא מזגזג מנתיב לנתיב, הוא כמעט נכנס ברכבים, נראה לי הנהג שיקור או שאני לא יודעת מה, הוא כמעט נכנס במעקה בטיחות. עם מה זה רכב הוא? עם הונדה לבנה, ג'יפון כזה, אני עם טייה לבנה. הבנתי, בו עדיין מזגזג? מזגזג, מזגזג, אנחנו צופרים למכוניות מהצד השני, שישימו לב, כי הוא נכנס לנתיב שלהם, כמעט נכנס בהם. נכנס אירוע על רכב שמזגזג, הרכב עצר בשוליים, ירד, בקושי הצליח לרדת מהאוטו, בשיחת ועידה כל הזמן עם המודיע על הקו, 513 התקיל אותו בקילומטר 62, הוא סירב למעצר, סירב לכל הדברים שם, רון עשה עליו מעצר,